באיסלנד, העגבניות 800 גרם עולות 32 שקל. והמלפפון הזה, בקושי שוקל 200 גרם, עולה 12 שקל. עכשיו, הפלפל הזה עולה 21 שקל לקילו, שתבינו. האפרסקים האלה זה עולה לקילו 35 שקל. המון כסף, זה פשוט לא יאומן. והבננות האלה עולות קילו 30 שקל, בדיוק. תבינו, איזה מחירים מטורפים פה. יוקר המחיה הוא לא רק בארץ, באיסלנד המשכורות שלהם בסך הכל 12,000 שקל ממוצע, אז ככה שיש פה בעיה כלל עולמית. ואנחנו ננסה בכל זאת להתגבר על היוקר המחיה בשיטה החדשה שיזמנו. הלוואי ונצליח, רק בזכותכם, רק בעזרתכם, ככל שיהיו יותר קונים, כך נצליח לעמוד במשימה שלנו, להוריד את יוקר המחיה של פירות וירקות במדינת ישראל.